אמא, מה חלמת להיות שהיית בגילי? וואו, זו שאלה מעולה. האמת שחלמתי מלא מלא דברים. כל פעם היה משתנה לי החלום, אבל ידעתי שאני רוצה לעשות משהו גדול, משמעותי. הייתי בדרך להיות מדריכה בצופים. זה היה לי מאוד מאוד חשוב. ידעתי שתמיד שאני רוצה לעשות משהו להניג, להוביל, לעשות דברים גדולים. למה העבודה שלך חשובה? אתה יודע שאני חושבת שמדע וטכנולוגיה זה חשוב? אז העבודה שלי כמנכ"לית משרד המדע והטכנולוגיה, אני בעצם משפיעה, משנה, מובילה, דוחפת ומקדמת את כל נושא של מדע וטכנולוגיה בארץ, בממשלה בכלל. אני חושבת שזה ממש חשוב. כיף לך בעבודה? רוב הזמן, לא כל הזמן. זה לא כל כך קל להצליח לשנות דברים, אבל בסוף כשדברים מצליחים, זה מדהים, אני מאוד מאוד אוהבת את זה. מה את הכי אוהבת? קודם כל, אתכם, הכי בעולם. ובעבודה שלי, אני הכי אוהבת שקורים דברים, שפרויקטים מצליחים, שמתכננים, מתכננים, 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 מתאמצים, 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 ואז פתאום זה קורה, ומלא אנשים משתתפים, ואז זה ממש מהנה. בגלל זה את כל כך הרבה שעות שם? כן, כדי לעשות את כל הדברים שאני רוצה, זה לוקח הרבה שעות, אבל כן, כדי לעשות הכל קשה להזן בין הדברים, ויש מחירים שצריכים לשלם, אבל כן, זה לוקח הרבה שעות, לצערי. טכנולוגיה ומדע זה לא מקצוע לבנים. מה פתאום? אתה יודע שאני חושבת שזה של גם של בנות וגם של בנים, והנה אני אישה ואני עושה את זה, ומאוד מאוד אוהבת את זה. זה של כולם, ויש ממציאות מעולות שהיו נשים, שהמציאו דברים מאוד מאוד חשובים, וגם כמובן בנים, זה לא משנה, כולם יכולים לעשות את זה, זה של כולם. מתי חללית ישראלית תנחת על הירח? אז היה לנו את ניסיון של בראשית אחד, שכמעט הצליח, והתרסק ברגע האחרון. את זוכרת שראינו את זה? אני הייתי במחנה בצופים בזמן הזה, והיה לנו מקרן כזה שהראו לכולם מה יהיה. נכון. ועכשיו חושבים על בראשית 2, שאמורה לנחות בעוד כמה שנים על הירח, והייתי הישראלית, החללית הראשונה שתנחת. היא לא באמת חללית, היא יותר גששויות קטנות. אבל כן, עוד כמה שנים בשאיפה, אם נחזיק אצבעות מספיק חזק. איך אני יודעת אם הרעיון שלי יצליח? האמת שאתה לא יכול לדעת אם רעיון יצליח. כשהוא רק רעיון, עוד אי אפשר לדעת אם הוא יצליח או לא יצליח. ואם זה מצליח זה נהדר. ואם זה לא מצליח, אז חושבים על רעיון אחר. זה מה שכיף ברעיונות ובחדשנות ובדברים שאפשר כל הזמן לחשוב על עוד ועוד רעיונות. וככל שחושבים על רעיונות, באים עוד רעיונות חדשים. נכון, הרבה פעמים זה בא עוד פעם ועוד פעם. זה עיקר להמשיך לחשוב. זה נכון שבעוד כמה שנים רובוטים יחליפו אנשים? זה נכון שבעוד כמה שנים חלק מהדברים שאנשים עושים רובוטים יוכלו לעשות במקומם. אבל אנשים תמיד ימשיכו להמציא את הדברים הבאים, לחשוב על הדברים יותר מתקדמים. זה יפנה אנשים לעשות דברים חדשניים ואחרים. איזה מסר את רוצה להגיד לנו? אני רוצה להגיד לכם שתחלמו הכי חזק שאפשר, ושחלומות מתגשמים, ושאני, מה שתכוונו, לשם תגיעו. ואני בטוחה שכולכם ושניכם וגם הילדים האחרים שלי יצליחו להגיע למה שהם יכוונו. מה החידה שלך? תכף תגלי. החידה שלי אליכם היום היא חידה במתמטיקה. 9 ילדים יוצאים מבית הספר בשלשות במשך 4 ימים רצופים. המשימה שלכם היא כזו. יש לסדר אותם בכל יום, כך שאף אחד מהם לא ילך לצד מי שהוא כבר הלך לצידו, באותה שלשה באחד מהימים הקודמים. בהצלחה!